קשה לכם להירדם, או עד שאתם כבר נרדמים, אתם כל הזמן מתעוררים במהלך השינה, או שיש לכם סיוטים ואתם מרגישים שאתם לא ישנים טוב. ותוך כדי אולי גם יש חרדות, התקפי חרדה, אתם סובלים מדפרסונליזציה, דריאליזציה, חרדה מתמשכת או דיכאון. בסרטון הזה הולכת לתת לכם כמה טיפים שיוכלו לעזור לכם לישון שינה טובה יותר. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לתת לכם כמה טיפים איך לישון שינה טובה יותר. הרבה אנשים שחווים דפרסונליזציה ודריאליזציה וחרדה מתמשכת והתקפי חרדה לא ישנים טוב. הסיבה לכך זה הסטרס וקשה מאוד לגוף להיכנס למצב של מנוחה טובה. ולכן אותם אנשים לא מצליחים לישון שינה טובה, עמוקה, ולכן פה אני אתן כמה טיפים וכלים איך אפשר בכל זאת לעזור לישון טוב יותר. אז קודם כל חשוב להבין מצב של חרדה מתמשכת, התקפי חרדה, דפרסונליזציה ודריאליזציה. המוח שלנו פועל בתדר גמא, שזה בעצם פעילות מוח מאוד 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 מהירה. למוח שלנו יש 5 תדרים שבהם הוא עובר, שבעצם יש לנו גמא, שזה קיצוני, זה הכי מהיר, שם זה בעצם החרדה והניתוק, התחושה של הדפרסונליזציה והדריאליזציה. יש לנו בטא, שזו בעצם תחושה של מיקוד. כשאנחנו, לדוגמה, מקשיבים למשהו ואנחנו ממש מרוכזים, זה בטא. יש לנו את דרגת אלפא, שזה חולמנות, שזה לרוב אנחנו נרגיש במקלחת, לדוגמה, אז אנחנו גם יכולים להיות מאוד יצירתיים. יש לנו את תטא, ששם אנחנו בעצם בחלומות, אנחנו חולמים, כשיש לנו חלום אנחנו בתדר תטא, ויש לנו את דלתא, שזו שינה עמוקה. בכל אחד מהתדרים פעילות המוח שונה, כשבדלתא פעילות המוח מאוד מאוד איטית, ובגמא פעילות המוח מאוד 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 מהירה. אם אנחנו סובלים מניתוק, מחרדות, חרדה מתמשכת, או התקפי חרדה, אז בעצם המוח שלנו הרבה בתדר גמא, בתדר המהיר ביותר. כשאנחנו הולכים לישון, אנחנו רוצים להעביר אותו לתדר האיטי ביותר. אנחנו בכלל לא רוצים להיות בתדר הזה בכלל, אנחנו רוצים תמיד להיות פה מקסימום. המוח אמור להיות בין תדר בטא לתדר אלפא, זה ככה יום של בן אדם רגיל, נגיד באיזשהו אופן. בן אדם שחווה חרדות או ניתוק, המוח שלו הרבה נמצא פה, הוא נע ונד בין זה. זאת אומרת, הוא הרוב נמצא כאן בתדר גמא, וזה לא טוב. ואז מאוד קשה למוח לעבור ישר לתדר דלתא, זאת אומרת להגיע מכאן לכאן. ולכן, קודם כל, תרגילי מדיטציה יכולים מאוד לעזור, מכיוון שבמדיטציה אנחנו מכניסים את המוח לתדר תטא, שזה של חלומות, בין תטא לאלפא. זאת אומרת, אנחנו מאטים את קצב פעילות המוח, ולכן לפני השינה, אפשר לעשות אפילו חצי שעה לפני השינה, אפשר לעשות איזושהי מדיטציה שתאט את קצב פעילות המוח. מה מאט את קצב פעילות המוח לדוגמה? בן אדם שמדבר איתכם מאוד לאט, ומוזיקה איטית, ומשהו שהוא מאוד מאוד מונוטוני ואיטי. ולכן בדרך כלל במדיטציות אנחנו שומעים גם מוזיקה שהיא מאוד איטית כזו, מים מפכפכים ומוזיקה כזו. למה? כי זה גורם למוח שלנו להאט את הקצב שלו. וגם בדרך כלל המדריך או המדריכה ידברו איתנו מאוד לאט, ויגידו לנו לחשוב על משהו, ויקחו את הזמן. זה בעצם לעזור למוח להאט, ולכן מדיטציה יכולה לעזור. בנוסף, שעה לפני השינה כבר להפחית מסכים, בלי מסכים בכלל, לא טלוויזיה, לא טלפון, בטח ובטח לא טלפון, לא לגלול, טק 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 טק, מלא מידע, המוח פועל מהר, להפך, להימנע ממסכים, לעמעם אורות, להאט את הכל, כמובן לא לאכול, אנחנו לא אוכלים כבר שעה לפני השינה, ככה לצמצם את כל הדברים. אנחנו כבר שעה לפני בלי מסכים, חצי שעה לפני אנחנו יכולים כבר להתחיל לעשות טקס שינה, אחרי שהמעמנו את האורות, אז אנחנו יכולים כבר לצחצח שיניים ולשטוף פנים, אפשר להיות במיטה ולקרוא ספר לפני, אגב ספר יכול מאוד לעייף אותנו באיזשהו אופן, מכיוון שהקריאה היא איטית יותר, מאשר הגלילה הזאת האינסופית ברשתות החברתיות, זה יכול לעזור לנו באמת להיכנס למצב של שינה בצורה טובה יותר. מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מכינים את הקרקע לשינה עמוקה. מה זאת אומרת? שינה עמוקה זה בתדר דלתא, והמוח שלנו רוב הזמן פה, אז אנחנו לאט מכניסים אותו ככה לתדרים האלה של אלפא ותטא, יותר נכון לאלפא, כי אנחנו עדיין בערנות, לאלפא, שזה בעצם מצב של חולמנות, וחלימה בהקיץ נגיד, ואז ככה לנו יותר קל להיכנס לתדר דלתא, שזה בעצם של שינה עמוקה יותר. עוד דבר שאני ממליצה לעשות לפני השינה, לשכב במיטה, לכבות את האורות, לעצום את העיניים, אף על פי שאתם עדיין ערניים,
לשכב במיטה ולחשוב מחשבות טובות. זה גם יעזור לכם להירדם ולהירדם בצורה טובה, כי המוח שלנו ממשיך לעבוד כשאנחנו ישנים. אומרים אפילו בגמרא שאם יש לך בעיה תחשוב עליה לפני השינה ובלילה אתה תפתור אותה ואתה תקוע עם הפתרון. כי המוח שלנו ממשיך לעבוד, ולכן אנחנו לא רוצים לחשוב על הדברים השליליים והמפחידים. תראו, דפרסונליזציה, דריאליזציה וחרדה, ככה אנחנו בדרך כלל לא נמצא את התשובה, כי המוח שלנו בסופו של דבר מוגבל מבחינת הידע. אז זה לא טוב, ולרוב אנשים חושבים על זה לפני השינה, ולכן המוח ממשיך לחשוב על זה, והוא מתעורר בתחושה של סכנה, כי הוא לא מצא את התשובה, והדבר הזה הוא בתפיסה שלנו מאוד מאוד מסוכן, ויכול להרוס לנו את החיים, ולכן אנשים יכולים אפילו לקום בחרדה, או לקום בניתוק, ולכן ממש לא טוב לחשוב על זה לפני השינה, אלא להפך, לחשוב מחשבות טובות וחיוביות. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שיוכל להגיע לעוד אנשים ולעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!